2009. שמי בלומה בינשטוק, ואני נמצאת ברעננה בביתו של יעקב לנדסמן, ניצול שואה, לצורך תיעוד סיפור חייו. העוסקים בצילום הם חנה פישביין ועידית בוסטנק. שלום יעקב. בוקר טוב. תספר לנו בבקשה על המשפחה שלך, שמות ההורים, תאריך הלידה, מקום הלידה. הוריי, אליעזר ליפה, לאו לנדסמן, ואימא שלי, אירנה איטה לנדסמן מבית קריגר, נולדו שניהם בגליציה, ועברו בשנות מלחמת העולם הראשונה לגרמניה, לפי סיפורים שאני יודע מאמא שלי, אז גם אבא שלה, סבא שלי ברח משירות צבאי, הוא ברח אז כבר להולנד, ואחר כך התאחדו שוב. בסופו של דבר, אחרי שהתחתנו ב-1931 בברלין, הם עברו לשטרסבורג שבצרפת, ששם הסבא שלי היה כבר גר והקים שם עסק. כשהגיעו לצרפת, אבא שלי עבד גם בעסק של הסבא, ואני נולדתי שם בפברואר 1932. מסיבות שונות, הן מבחינת השפה, אמא ידע קצת צרפתית, אבא לא היה לו מושג, וכנראה עשו גם בעיות עם היתרי השהייה בצרפת. ההורים החליטו לעבור להולנד, בו היו גרים כבר קרובי משפחה של אבא שהיו גרים כבר בהולנד, ואז ב-32 בהמשך, יותר מאוחר במשך השנה, ההורים ואני כתינוק בן חצי שנה אולי וקצת יותר, עברנו להולנד, גרנו בעיר האג, ואבא הקים שם עסק של סיטונאות של דברי סריגה, שהעיקר הוא ייבא מאיטליה, צרפת ובלגיה הסחורה, וככה עברנו את השנים עד תחילת המלחמה, זאת אומרת המלחמה שפרצה בחודש מאי 1940. איך קראו להם בני המשפחה שהיו שם בהולנד? בהולנד היו לי הסבתא שלי, האמא של אבא. איך קראו לה? חנה, סוצ'ה חנה, אני זוכר מילה כזאת. ולאבא היו אחות, קראו לה קלרה, קלשה, בשם משפחה טרכטנברג, הייתה נשואה על יהודי מאוד חרדי, זה כאן גדול, אני אחזור על זה אחר כך בהקשר אחר. להם היו שלושה בנים ושתי בנות, שהבן הגדול ושתי הבנות הצליחו לברוח מהולנד, הגיעו גם לבלגיה, לשוויץ, והדוד והדודה עם שני הבנים נשלחו למחנות, אני כרגע לא זוכר בדיוק מי סוביבור, מי אושוויץ, אבל זה לא משנה עד כדי כך, לא שרדו את המלחמה, הסבתא ירדה למחתרת בצורה זו או אחרת בבלגיה, והיא נשארה כל המלחמה באיזה בית אבות, כנראה לא יהודי, בבלגיה, כאשר בבלגיה עצמו הייתה אחות אחרת של אבא, גם נשואה, גולדברג קראו להם, והם שרדו את המלחמה בברוסל. אחרי המלחמה פתחו
עברו, סליחה, לישראל, גרו בכפר סבא, ומי שמכיר כאן מהסביבה יודע שאי פעם הייתה חנות עטה בכפר סבא, וזה היה הדוד שלי. היה לו את החנות עטה, שהבן שלו המשיך בזה, וזה כמובן לא קיים יותר. איך קראו לבני דודים שלך? בני דודים, בוא נחזור למשפחה שלא שרדו מהולנד. הייתה גרינה שנישאה בבלגיה, עברה לארצות הברית ונפטרה. היה רוזה שבאחר במלחמה לשוויץ, התחתנה ועברו ללונדון, גם לא כבר בחיים. והיה בן יוסף, יוסלה, שאחרי קום המדינה בשנות ה... סוף שנות ה-50 או משהו כזה, עבר לארצות הברית, התחתן וגם כבר לא בחיים. שני הבנים הצעירים של הדוד והדודה שנשלחו איתם יחד למחנות היו אליאס הצעיר ואהרון מוישה היה עוד בן אחד, אלו לא חזו יותר. היה לי עוד ב... הולנד היה גם גר אח הצעיר של אבא, הדוד ארתור, שם העברי יהושע, שלא היה נשוי, עשה עסקים ונתפס באיזשהו שלף על ידי הגרמנים בשנות 42-43 או משהו כזה, וגם נשלח ולא חזר. ובאותם השנים, 38-39, זה מה שאני יכול לדעת בדיוק, הגיע מגרמניה עוד אחות של אבא, שהם היו, אבא והמשפחה היו גרים בקיל, זאת עיר שבאזור המבורג בצפון גרמניה. הדודה הגיעה עם שלושה בנים, מנפרד, איזק, ‫אחלה שם השלישי, ‫והם גרו קודם בהאג, ‫הם באו בלי האבא, ‫כי מתברר שאבא הצליח ‫להגיע לאנגליה, ‫איך, אני לא יודע. ‫הוא נשאר, באבא הזה גם עבר ‫מסיבה זו או אחרת ‫שגם לא ידוע לי, ‫מאנגליה לאוסטרליה, ‫שם הוא שרד את המלחמה, ‫אחרי קום המדינה הוא בא לבקר כאן פעם בארץ, ואז הכרתי אותו פעם יחידה שפגשתי אותו. בכל אופן, הדודה עם שלושת הבנים גרו קודם בהאג, ומשום הורות של השלטון הגרמני, הם היו כיוצאי גרמניה, או לא יודע למה בדיוק, היו צריכים לעזוב את אזור החוף, האג זה ליד החוף, ועברו לגור בטילבורג, זאת עיר בדרום הולנד. אם מישהו היה פעם בהולנד, על יד טילבורג יש הפארק השעשועים הגדול של מי שמבקר עם ילדים בהולנד, כולם מבקרים שם, זה האפטלינג. אם מישהו יודע, זה שם, זה אזור ההוא. ואז שפרצה המלחמה, לא, כמובן לא יכול לזכור את סדר התקנות שהם הוציאו הגרמנים. אולי נחזור טיפה אחורה. בבקשה. אתה זוכר את הבית שגרתם בו לפני המלחמה? זכרתי במיוחד את הבית האחרון שגרנו, כשהמלחמה פרצה. גרנו עוד בבית אחר, שאני יודע את הכתובת שלה, אבל זה לא זכור לי כל כך, את הבית עצמו. את הבית איפה שגרנו היה מול תחנת רכבת המרכזית של האג, צמוד לבית מלון גדול, ואנחנו גרנו בקומה ראשונה ושנייה של אותו בית. אם נכנסים לדלת של הבית, אז היו צריכים קודם לעלות קומה ראשונה, ואותה הייתה קומה שנייה.
שם גרתי, ומשם הלכתי לא רחוק לבית ספר, אני חש 10 דקות אולי משהו כזה, שבית ספר עירוני, שאלו שני דברים מיוחדים. א', זה היה, קראו לו את זה בהולנדית, מארט סחול, בית ספר של מרץ, חודש מרץ, שנת הלימודים לא התחילה בספטמבר, אלא במרץ, והחופש הגדול היה חודש אוגוסט, באמצע שנת הלימודים. בית, זה היה בעניין שבו היו 3 בתי ספר, ואני הייתי בבית ספר ABC, הייתי ב-B, ושם כנראה, או רוב, אני מניח, כל הילדים היו ילדים יהודים. כאשר בית ספר נגמר בשעה 15:00 או משהו כזה, היה עוד שעה אחת מ15:00 עד 16:00 לימודי קודש. היה מטעם הקהילה היהודית, ואז כמה שזכור לי, כל הכיתה נשארה לשיעורים הללו. לאבא זכרון לבחל זה לא הספיק, הילד נלמד 1 שעה ביום. היה היוצאי מזרח אירופה, שבאיזושהי צורה לא היו אהובים ביותר ולא היו קשורים ביותר ליהודים יוצאי הולנד ממש, אז היהודים יוצאי אירופה הקימו תלמוד תורה. בהאג, בו היו עוד לימודים מ14:00 עד 18:00. אז מבית ספר עברתי לזה 2-3 דקות הליכה לתלמוד תורה, ולמדנו, ובאיזשהו שלב זה לא הספיק לאבא, אחרי שבאתי כבר הביתה, אחרי שעה או משהו כזה, בא לי עוד מלמד פרטי הביתה, כדי להוסיף עוד. זאת אומרת, למדתי יידישקייט 4 שעות ביום, הלוואי שיכולו לתת את זה היום לילדים כאן בגיל של בית ספר יסודי. וחיים רגילים. אתה אנחנו... זוכר תלמידים נוספים שלמדו איתך ביחד? אני זוכר שם אחד סך הכל. ברכטה קלר, משום מה אני זוכר את השם, כי אחרי המלחמה פגשתי, היא לא חזרה, אבל... דוד שלה או משהו כזה, התקלתי בו אחרי מלחמה ואז השם הוזכר. ילדים אחרים לא זוכר שמות, בקושי זוכר פה ושם איזה מורה, אבל גם זה בקושי רב. אני יודע רק ש... הרי אני למד, התחלתי כבר ללמוד בגיל 4 בבית, מלמד פרטי. זה... לא חיכו עד כיתה א', וזה משהו קוריוז בהולנד, האות עין, כמו שהתימנים אצלנו מדגישים, מבדילים אותו מאוד מהאות א', בהולנד זה עוד יותר. העין שלנו בהולנד נקרא נעין, כאילו נונג'י, אנג'י, נעין, שהייתי צריך לקרוא, ולמלמד שלי לא למדתי ככה, אז למדתי, קראתי עין, אז המורה תפס אותי פעם אחת שלא ידעתי לקרוא אותו כמו שצריך. אחר כך התחילו כמובן בתוך המלחמה. הלכת גם לגן ילדים? הלכתי לגן ילדים כמובן, הגעתי להולנד בגיל 50 שנה. אז הלכתי לגן ילדים יהודי, שאני יודע את מקומו. יש לנו איזה תמונות, לא מהתקופה שאני הייתי, אלא שהחיות שלי היו באותו גן. לא זכור לי שמות של גננות או ילדים, אין לי שום מושג. אתה זוכר אולי איזה שיר ששרתם לא, בגן? לא, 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 לא זוכר. אולי איזה שירים שאחר כך נודעו לי על איזה שירים בהולנדית עם תוכן יהודי, שאולי שרו את זה גם כבר בגן. לא ידוע לי. אתה זוכר מסיבות אולי שערכו לכם בגן? חגים יהודיים? לא זכור לי. בבית ספר? לא זכור לי. בבית ספר זה לא היה מקובל, כי זה היה בית ספר עירוני. הדבר היחידי היהודי היה שם ששעה אחת
נוספת היה לימודי קודש, במקצועות שונים, אבל לא שהבית ספר, נדמה לי שגם אפילו החופשות לא היו מותאמות לשנה היהודית, אלא לשנה הכללית. כמובן שלא הלכנו לבית ספר למועדים ממש, כן? אבל לא בטוח, לא זכור לי שבחנוכה או משהו כזה היה לנו חופש, לא ברור לי. זה אני לא זוכר בדיוק. איך היה בבית? אתה זוכר? בבית היה לנו בית של כל המסחר. ואם אני מסתמך על חוברת שאימא שלי הכתיבה לאיזו אישה מיד שרה, שעסקו אולי עדיין, עסקים בתיעוד. בנושא הזה בתיעוד, אז היא עבדה הרבה בעסק. כי מה שאני כן יודע, אני רואה את אבא שלי לפניי עם המזוודות, היה לנו דברי סחיגה, רכב לא היה, זאת אומרת, הוא עלה ברכבת עם שתי מזוודות, עם דוגמאות של דברי סחיגה, ונסע לערים אחרות כדי לקבל הזמנות מחנויות שעסקו בדברים האלו, עד שאחרי המלחמה כבר לקחו נהג לרכב, ובהמשך גם אני הייתי עוד תקופה, עבדתי בעסק הזה, ונחזור לזה אולי אחר כך. זה אני זוכר. שבתות, חגים בבית. היה בית פתוח, זה אני זוכר. היו תמיד אורחים מכל מיני סוגים, אנשים, אבא זכור לברכה הביא מהבית כנסת אנשים שלא לא היה להם איפה, התגלגלו לבית הכנסת בליל שבת, ובשבת הביאו אותם הביתה. אני זוכר שגם היה חבורה ששיחקו קלפים, והיה איזה כנראה איזה משחק שהיהודים, זה 66, סקס זקסיק, איזה משחק, אני לא יודע איך משחקים אותו בדיוק. ואמא הייתה מאוד עסוקה בעסק, היה לנו שיקסה, אחורה שעבדה אצלנו, ואמא עסקה הרבה במשלוח את ההזמנות, האריזות הייתה מומחית גדולה בלארוז חבילות, שהיו צריכים אחר כך להביא לזה לדור, לחברה שהובלה כזאת, ואני זוכר בסמדרש השטיבל איפה שאבא הלך, באזור שלנו היו מלבד בכנסת ההולנדי הגדול, אולי עוד איזה בכנסת הולנדי, שם לא הלכנו, והיו שלושה בתי כנסת שטיבלך של יהודים מזרח אירופאים, שהתפללו גם בנוסח, בסגנון, כמו שהתפללו בפולין, ואני זוכר שאבא היה אחד מהגבאים שם בתקופות מסוימות. אני זוכר, זה היה בתוך דירה פרטית שהפכו אותה למקום תפילה. זה המקום אני זוכר. כמובן הלכתי עם אבא לתפילות למקום הזה. זוכר במקום עצמו את התפילות, במיוחד שמחת תורה, מאוד מוזכר לי, כי היה מקובל שם שהגבאי, הבעל קורא ועוד אנשים היו לובשים כובעי ליצנים או משהו כזה, ולכל אחד היו קוראים לו עם איזשהו שם, לא הייתי קורא גנאי, אבל שם נוסף, אם היה שמן, אם היה רזה, אם היה, יודע מה. כינויים. כינויים נתנו לשם שלו שקראו לו לתורה, בשמחת תורה. זה, לא נתקלתי בזה אף פעם, אף מקום אחר יותר, אבל זה אני זוכר ששם היה מקובל. אני זוכר גם ששבת בראשית היה תמיד, זה היה בסעודה שלישית, בחרו את הגבאי לשנה, או גבאים, לשנה החדשה. זה אני זוכר. עד מתי יכולנו ללכת להתפלל שם, אני לא יודע, אולי יודע אם היה מותר לנו להתפלל עד הסוף.
אבל מה שאני זוכר קצת מימי המלחמה שעוד היינו בהולנד, שבאו התקנות. לפני כן, איזה שפות דיברתם בבית? דיברנו, בוא נגיד, עם הילדים הולנדית, ההורים, אבל ביניהם גם היה הרבה יידיש וגרמנית בבית. והילדים? הילדים קלטו, אני קלטתי את היידיש מהבית, אבל דיברנו בינינו הולנדית כמובן. אנחנו בבית ספר וכו'. מבחינת השפעה של ההולנדית על הבית, מה אתה יכול לומר לנו? לא היה, כמו שמעתי כאן מקודם, הקשר עם יהודי הולנד היה יחסית חלש. זה שאני התחתנתי עם אישה יוצאת הולנד פר אקסלנס, זה לפני מלחמה היה נדיר, היה נדיר. אחרי מלחמה כמובן כל הדברים האלו השתנו, אבל לא זכור לי מכרים או חברים מיוצאי הולנד שבאו אלינו הביתה או משהו כזה. אולי קליינטים, כן, שעשו עסקים איתנו, אבל לבית כנסת הגדול לא הלכנו. דווקא הדוד הרווק הזה, שגם איננו כבר, הוא התפלל בבית כנסת הגדול. בית כנסת רציני, גדול מאוד, כאשר האור קודש שלו נמצא בכנסת, באחת הבתי כנסת בהר נוף בירושלים. העבירו את האור קודש לפה בבית כנסת. ממש יפה מפואר, עם מקהלה, מקהלה של איזה 50 אולי אנשים. איך קראו לבית הכנסת? איך קראו לבית הכנסת? לא יודע. אולי אני אחפש תמונות. מבחינת מאכלים, מה אכלתם בבית? אכלנו לא אוכל הולנדי. לא אוכל הולנדי, אחר כך נתקלתי בכל מיני דברים שאוכלים בפורים, שאוכלים בפסח אצל הולנדים. אחותי הצעירה שנשארה הרבה יותר זמן מאיתנו בהולנד, התחתנה עם מישהו מיוצא הולנד, זה היה יותר הולנדית מאשר הרבה הולנדים עצמם, אבל אנחנו בבית לא הכרתי שום, לא מנהגים ולא מאכלים הולנדים. למשל, בהולנד מקובל שליל סדר שני אוכלים מצה עם גבינה צהובה. לא אוכלים ארוחה בשרית. אני לא יודע אם הייתי שולל את זה, כי לא, מעולם לא אהבתי את הליל סדר השני. אבל ככה היה מקובל בהולנד אצלנו בבית, לא היה דבר כזה. אכלו מאכלים פולנים? מאכלים פולנים. גפילטע פיש, כבד קצוץ, רגל כחושה, וכולי וכולי, כן. מתי נולדו האחיות שלך? זאת שבאחריי, זאת שעכשיו באמריקה, היא נולדה בשנת 35. איך קוראים לה? בכתה. וזה במרץ 35, באוקטובר 36 נולדה אחותי קלר, שאלמנה גר עכשיו בירושלים. ואחותי הצעירה, זה כבר חלק מהסיפור של המלחמה. קוראים לה מחית, שם הולנדי, וזה היה הפטריוטיזם שלנו, כי אז נולדה גם נסיכה מבית המלוכה בהולנד בשם מחית, אז קראו לה גם מחית, השם העברי הוא ציפורה, אבל אף אחד לא מכיר אותה כציפורה. אבל זה סיפור. זאת אומרת ששתי אחיות נולדו בזמן המלחמה. נולדו, לא, לפני המלחמה, 35-36. 35-36, והלכו כבר, לגן הלכו כבר, יש איזה תמונות גם שהאחיות הן בתמונה, נדמה לי, באיזשהו מקום. זה מה שקרה לפני מלחמה, שהחיים היו שקטים, כי ילדים ממילא לא יכולנו להבחין אנטישמיות, לא אנטישמיות, דולפיה, כל מה שידוע לא הייתה אנטישמיות באותם השנים.
ושונה לחלוטין ממה שהיה אחרי המלחמה. דברים השתנו קצת. כשהגרמנים נכנסו, אני זוכר שהם חנו אצלנו ברחוב, ואני כילד, בן, כמה הייתי? בן 8, התפעלנו מאוד, הם צעדו בעיר עם התזמורת שלהם, וזה עשה לנו, כילד זה עשה רושם שלא לא ידענו מה מסתתר מאחורי כל הסיפור הזה, כן? אבל לאט לאט התחלנו לשמוע, כי במיוחד לאבא, לאמא, לא ידעו לי בדיוק, נשארו עוד משפחה או בגרמניה ואו גם בפולין, שלא הכרתי אף פעם, שמות אני אפילו לא יודע. נדמה לי שאחת קראו לה איתה כמו אמא שלי, ואמא מספרת בחוברת שלה שהיו הזמנים שהיא יכלה לשלוח להם חבילות עם מצרכים, פרטי לבוש שהם ביקשו שהיו זקוקים לזה. היה עוד איזשהו קשר, עד מתי אני לא יודע. ואז באותם השנים, לפני המלחמה, 38-39, באו עוד אחות, נדמה לי שהזכרתי את זה כבר מקודם, באו מגרמניה להולנד עם 3 בנים, שגם הם לא חזרו יותר, ואז היה לנו משפחה די רצינית. מצד אמא הייתה רק אחות אחת הצעירה ביותר, שעברה לגור, התחתנה עם מישהו מאמסטרדם, אני מניח 39. איך קראו לה? אדלה, מהבית, אמא שלי, קריגר זה השם מהבית, והיא התחתנה עם מישהו בשם מאי. מאי הייתה משפחה די עניפה באמסטרדם, היה להם ייבוא ו... סדרות של קובעי גברים. אני זוכר את הבית שלהם, כי נסעתי לאמסטרדם לפעמים לבקר, בית עם יהודי לוזמה, יהודי גם עם זקן גדול, 6-7 ילדים היו שם בבית. אז הדודה שלי, אחות הצעירה שלי, אמא התחתנה עם אחת הבנים שם, שמהם נולדה רק בת אחת, פפי, שהם מסכו אותה לגויים שהרביעו אותה, חזרה הדודה, הדוד לא חזר אחרי מלחמה, הדודה הייתה מה שמעניין, בהולנד היו שני מחנות מעבר, וסטרבורג ופוכט. היא הייתה בפוכט ושם היו קבוצת נשים שעבדו בשביל המפעל פיליפס. קראו לה קבוצת פיליפס. ואיזשהו מקום, אולי קצת נזכר סיפור שינדלר באיזשהו מקום שם, אבל הם נוצלו כקבוצה, הגיעו לאושוויץ גם, אבל באיזושהי צורה נוצלו וניצלו, והגיעו אחרי מלחמה להתאוששות עברה לשוודיה, לקבוצה. יש לי כאן עוד בארץ אנשים שאני מכיר, שמכירים את הדודה שהיו באותה קבוצה. הדודה התחתנה שנית בהולנד, התגרשה, ועברה עם הילדה שלה, שהילדה הזאת שהיא כבר היום סבתא של... כך וכך, עברו לארצות הברית, כי באיזו צורה לא המשכתי את הסיפור של הסבא, האבא של אמא, שברחו ב-39 מצרפת, דרך קובה, ברזיל, הגיעו בסופו של דבר גם לארצות הברית, קודם ניו יורק, וגמרו את חייהם בלוס אנג'לס. היא נסעה לאמריקה,
התחתנה שם פעם שלישית למעשה, בצורה מאוד טובה מאוד, מאוד אהבנו את הדוד החדש, ונבח נפטרה קצת צעירה מדי מהמחלה הזאת, כבר איננה. הבת שלה, היחידה, התחתנה, לצערי את אלמנה, גם צעירה, הבעל נקבר שם, גם בית שמש, יש בית קברות אמריקאי, שם הוא נקבר, היה להם ארבעה ילדים, שניים מהם גרים עדיין בארצות הברית, שניים בן ובת, של הבת דודה גרים כאן בקהילה האמריקאית שחבוצקי שנכנסו עכשיו לבית כנסת החדש שלהם, המשפחות בלי הערה גדולות, אז הבת דודה עכשיו היא מחלקת את החיים שלה לשניים, יש לה שם דירה וכאן היא קנתה דירה, חצי שנה פה, חצי שנה שם, זה מהצד של אמא, מה שהיה בהולנד. אמא הייתה עוד אחות נשואה באנטוורפן, שגם ברחו לארצות הברית, גם היא נבח נפטרה, והדודה שנשארה עוד בחיים, הם גרים גם בצרפת, בשטרסבורג, גם ברחו בדרך זו או אחרת לדרום אמריקה, אחר כך לצפון אמריקה, והדוד הצעיר ביותר, צעיר ביותר הוא היום בן 88, הוא גר עכשיו גם בלוס אנג'לס, מצאת האימא. כן, מה השמות שלהם? אז שתי הדודות שנפטרו היו אדלה ופני, והדודה שעד 120 זלבה, ביקרנו אותה לפני 5 שנים, נסענו לארצות הברית, בעיקר רק כדי לראות את הדודה, היום כבר היא בגיל שלה כבר לא תבוא לבקר פה. אז בעיקר זה זלמה והדוד סם שמואל, שגר עדיין בלוס אנג'לס. זה המשפחה של צד אימא, וצד אימא באיזשהו מקום, אחת הדודים, אח של סבא שלי, חוזר לסיפור שלי כשנכנסים לשנות המלחמה. זה עכשיו פחות או יותר, אז אני לא, מה שאמרתי, לא יודע מה היה קודם, להחזיר את האופניים, להחזיר את הרדיו, שלקחו את העסק, הכניסו בעסק, נקרא בגרמנית פרוולטר, אחד שניהל את העסק כביכול שלנו, ואבא קיבל כנראה איזה משכורת, והלכנו מעט שעות לבית ספר, ואחר כך היו תקנות שמותר רק לקנות בחנויות מסוימות, ואחרי שעה מסוימת עשו להיות ברחוב, מתי ואיך ואיזה סדר הדברים האלו קרו, אין לי שום מושג. אתה זוכר טלאי צהוב? טלאי צהוב כמובן זוכר, כי קיבלנו, כולם גם הילדים, הלכנו עם טלאי צהוב, ברחוב כמובן, היה חובה ללכת טלאי צהוב, והסיכון ללכת בלי היה תמיד סיכון גדול, כי אנשים מהרחוב אולי מכירים אותנו, ואי אפשר לדעת אם יש עסק, כי היו לא מעט מלשינים, משתפי פעולה מהגרמנים בתוך האוכלוסייה. איך הדברים התפתחו, אני לא יודע, יש לי משהו שנשאר לי בזיכרון, גרנו ברחוב שמוביל לתחנת הרכבת. ובהולנד יש הרבה דירות שבנויות כך, שאין מרפסת, אבל החלון לרחוב הולך במין מעגל החוצה ככה. כן. זאת אומרת, לא ככה רחוב, אלא זה הולך החוצה, שכנראה אפשר לפתור בשני הצדדים או משהו כזה. ואיזה ליל שבת, אני הסתכלתי החוצה משום מה,
אני רואה את הרב הראשי שגר אצלנו ברחוב, עם שתי בנות ואשתו, וכל ארבעתם היו אנשים יחסית גבוהים, הלכו, ברחו, כנראה, כך הבנתי גם, לרכבת כדי לברוח, והוא חזר, חזר בו מהבריכה, ועלה לדוכן בית הכנסת, ואמר שהוא הרגיש שהוא חייב להישאר עם צון מריתו, ושם גם התעלף, זה אני יודע מסיפורים, לא הייתי שם. ואחר כך, כשהייתי קצת יותר בעל מחשבה, שאלתי עצמי הרבה פעמים, מה יהיה יותר טוב, שהוא חזר או אם לא היה חוזר. המשפחה שלו הלכה? הלכה, כל המשפחה הלכה. מה היה יותר טוב בשביל הקהילה, לא מדבר בשבילו. כן. אם היה חוזר או לא חוזר. כי אם הוא חוזר, זה יכול להיות שזה נתן שוב איזו זריקת הרגעה לאנשים. כי אם הוא היה בורח, והיו אומרים, הרב ראשי בורח, סימן ש... האדמה בוערת. האדמה בוערת, בדיוק. ואז זו שאלה ש... אני לא יודע את התשובה, אבל זו שאלה ששאלתי את עצמי הרבה פעמים. וגם אבא דיבר על זה, בין החברים, הוא אומר, נו, אז מה אתה, מה אתה מדבר ומה אתה עושה? אז הוא אומר, לביטחון שלי ושלכם, לא נדבר, לא אגיד לכם, יום אחד לא יהיה. כך גם הציעו לנו, גם לפני זה, לקח את הילדים, שלושה, להרביע אותם אצל גויים. אבא לא רצה, ההורים לא רצו, אבא לא רצה, כי היה ברור שהידי זה מסכן גם את הגויים, את הנוצרים, שאם תופסים בבית כזה ילדים יהודים, אז גם גורלם של המחביאים לא שפיר. אז הוא לא הסכים, נתן פה ושם דברים לשמירה אצל גויים שישמרו עלינו, וסיכם גם עם יהודי שהיה נשוי לנוצרייה, כשהיה להם כנראה איזשהו זכויות יתר בתקופות מסוימות, שהוא ייכנס לדירה שלנו. הדירה הייתה שכורה, לקנות דירה זה מאוד לא היה מקובל באותה תקופה, בהולנד בכל אופן לא. והוא נכנס לדירה שלנו, ומתברר שהיה מולנו איזה חנות של סיגרים, סיגריות, שהיה נאצי, והוא הלשין, וליהודי לא עשה שום דבר, לא הוציא את כל הריתים שלנו מהבית. משהו השאירו, לאן אתם הלכתם? ואנחנו, זהו, עכשיו מתחיל הסיפור הבריכה. זה היה ביולי 42. נסענו, אחיות ואני, עם זוג גויים הולנדים, יצאנו מהבית, הורדנו את הטלאי, ועלינו לרכבת, נסענו לאיזו עיירה דרום הארץ, איפה שהדודה הזאת עם השלושה הבנים הייתה גרה בטילבור, מה לקחתם איתכם? אני לא יכול לזכור, לא יודע, לא יודע. אתה זוכר איזה בגד שאהבת? לא, לא יכול להגיד לך. בבית ספר הייתה לכם תלבושת אחידה? לא, לא היה קיים. לא. וההורים כנראה נסעו ברכבת אחרי זה, כי לא רצו כולם לנסוע יחד, והגיעו גם לאותו מקום. באותו מקום, טילבורג, הדודה שהייתה שם, עם השלושה הילדים, מצאה עבורנו מישהו שיודע איך להעביר אותנו לגבול לבלגיה. זה הכיוון, מי שרצה להגיע לשוויץ או לספרד, או חייב לעבור בלגיה, צרפת, כדי להגיע. היא לא רצה להצטרף אלינו. לא רצה להצטרף אלינו, כי היא אמרה, אני
אישה צעירה, ישלחו אותי לעבוד, מה יכול לקרות? על אף שהיא באה מגרמניה, זאת אומרת, הייתה אמורה להיות יותר מודעת למה קורה. אותו דבר היה לנו באותו דוט בהאק, שאבא הציע לו, בוא, שיברח איתנו, אבל צריך לגלח את הזקן, היא לא גלה, זקן רציני גדול, וכך אי אפשר להבריח גבולות, אולי לפעמים תחת מוסווה של גויים או מה שלא יהיה, אז גם הוא לא, לא נוצל כמובן, לא שרת. והגענו לבלגיה, המבריח הזה ידע, כנראה לי שוחד, אני לא יודע ביוק, היה לו איזה ניירות שנתנו לנו אפשרות לעבור את הגבול הולנד, בלגיה כבושה, סליחה, בלגיה, לא הולנד בלגיה, סליחה, אני רצתי מהר מדי, הולנד בלגיה, והגענו, לקחנו מונית מעבר לגבול לברסל, שם הייתה גר דודה שלי, אחות של אבא, והסבתא גם הגיעה, הייתה כבר שם. לא יכולנו להישאר שם הרבה, כי זה הייתה בכל זאת כיבוש גרמני, אז הלכו לחפש איך אפשר להגיע לצרפת. הידי, מי זה מכיר את זה, זה מכיר את זה, אז הגענו לשוב מבריחים שידעו להבריח אותנו את הגבול מבלגיה לצרפת. לגבול הזה נסענו, נדמה לי באוטובוס, עד לגבול הזה, ואז עברנו את הגבול בצורה די קלה לאותו חלק מצרפת הצפוני שלא הייתה כבושה, שהייתה כבושה, סליחה, הייתה כבושה על ידי הגרמנים. והשלטון היה כאילו בלגיה ואותה חלק מצרפת היה כאילו איזה שלטון אחד או משהו כזה, ואז כנראה המעבר הגבול לא היה אמור להיות קשה מדי. הגענו לעיר שנקרא ליל, ועלינו לרכבת שם ונסענו לפריז. בפריז נכנסנו למלון. פריז הייתה כבושה כבר. פריז הייתה כבושה. נכנסנו למלון, ושיקמו אותנו בקומה השנייה או שלישית, אני יודע מה, בעזרה שצריכים להיות שקטים, כי בקומה הראשונה גרים גרמנים. גרמנים, קצינים גרמנים. ואחרי יומיים שלושה, בעלת המלון הביאו אותנו לבייסמנט, למחטף של הזה, קיבלנו שם ארוחת בוקר וזה, אבל תוך יומיים ספורים היינו צריכים לפנות את המקום, כי זה לא היה בטוח מדי, וזו לא הייתה גם המטרה להיות שם. אז נסענו לעיר שנקראת בורדו, עיר די רצינית, שם היינו רק שעות ספורות, והביאו אותנו עם עוד יהודים אחרים כקבוצה ליער באזור העיר, ובילינו שם את כל היום. ומה שזכור לי, אם אני לא מזכירה את זה שם, זה היה תשעה באב. אנחנו ברחנו יולי, זה היה כבר אוגוסט, משהו כזה. וחיכו לנו מסעיות, ובאיזשהו מקום הצטרפה עוד איזה קבוצה, אנחנו היינו איזה 30 אנשים, ובאה עוד איזה קבוצה עם אברכים אחרים, גם 30 אנשים. והביאו אותנו למקום שהיה כבר מעבר לקו מז'ינו, זה היה הקו שהפריד בין צרפת שהייתה כבושה על ידי הגרמנים, לבין צרפת שהייתה מנוהלת על ידי ממשלת וישי, וישי זה הייתה העיר שישב הממשל, ראש הממשלה היה לבל והנשיא היה פטן, שהיו כולם משטפים,
והגענו לקטע הזה, והגענו לאיזה עיירה שנקראת מרמונד, אבא הלך שם לקנות כרטיסי לרכבת, למרסיי, כי זה מה שרצינו להגיע, כי אחד הדודים משטרסבורג היה במרסיי, וחשבנו אולי שם אפשר לעלות על האונייה ולהמשיך לאיזשהו מקום בטוח. שוב נחמד, אנקדוט, המסעיות שהובילו אותנו היו כרי מסעיות להובלת קמח. כי אם נכנסנו לשם עם בגד כחול, ירדנו לבן מהמסעית, כולם. זאת אומרת, זה גרם צחוק, והתנקנו והלכנו לתחנת הרכבת. אנחנו קבוצה ראשונה עלינו לרכבת, וראינו, מהרכבת ראינו הקבוצה השנייה שעצרו אותם ותפסו אותם, המשטרה הצרפתית למעשה. לשמוח, לא שמחים, יש מקום שמחים, תפסו אותם ואנחנו הצלחנו להיכנס לרכבת. השמחה הייתה מאוד קצרה, כשהרכבת התחילה לנסוע, באה ביקורת בתוך הרכבת. היה לנו ניירות מזויפים, כאילו אנחנו צרפתים, והיה לנו דרכון פולנים כתושבי הולנד. לפני מלחמה, ההורים באו כאזרחים פולנים להולנד, וזה לא היה כך משמעותי לקבל את האזרחות הולנדית. לא נתנו לזה חשיבות יתר, אחרי מלחמה הדברים האלה השתנו. וההורים החליטו משום מה לא לשחק אותה, אז השמידו את הדרכונים הפולנים, בית שימוש הזה, וסיפחו להם את האמת, באנו מהולנד, חשבנו להיות פתוחים כאלה. באנו מצרפת, אבא לא דיבר צרפתית, הילדים לא דיברו צרפתית, אמא ידעה קצת צרפתית. אז החליטו לא לשחק אותה, והוריד אותנו מהרכבת באיזו עיירה שנקראת לאריול, והביאו אותנו למשטרה שם, ואנחנו ראינו פתאום, הבעל של בת דודה שלנו, של האבא עם הזקן, היה לו בת דודה, הרבה יותר מבוגרת ממני, והיא הייתה נשואה, הייתה גרה כבר באנטוורפ, והם גם בחרו ובעלה, ראינו באותו מקום, והוא עשה לנו סימן, אתם לא מכירים אותי, עד שלא יראו אותנו, וחיפשנו איפה לגור, ואף אחד לא היה מוכן לקבל משפחה עם שלושה ילדים, אז הבן דוד, שהוא ראה אותנו שוב, אומרת, כאן, תבואו לחדר שלי, כי אני הלילה בורח. אז נכנסנו לחדר שלו. שם יכולנו לקנות קצת פירות, ירקות, היה אפשר לקנות בשוק. זה התקיימנו. ואחרי יומיים המשטרה מצאה אותנו, הפרידו בין אבא לבין יתר המשפחה, אמא ושלושה ילדים, זה אחד ואבא משהו אחר. אותנו שמו על רכבת שנסעה לכיוון ספרד, איפה שהערים הפירינים, שם יש איזו עיירה שנקראת ריבזלט. ריבזלט, שם היה המחנה הידוע בצרפת, אנשים שהצרפתים תפסו, לא הגרמנים, הצרפתים תפסו, הביאו לשם, עם כל הסיכון, כשאנשים שפגשנו כבר שם, כשגרנו לשם, סיפחו לנו כבר מכאן שולחים לאושוויץ. אבא נתפס ונשלח למחנה אחר, שנקרא גורץ, ועל ידי זה שהיה לו עתודת לידה שלי, כשנולדתי, זאת אומרת בצרפת, בשטרסבורג,
זה, בזה הוא שיחק כדי להוכיח, כי הוא שם לב שהשלטונות שם, למעשה הצרפתים, מתייחסים אחרת לפליטים שבאו מתוך צרפת, לעומת אלו שבאו מארצות אחרות. והוא שיחק אותה וזה עזר לו, והוא הצליח להשתחרר מהמחנה הזה. היה גר איזה פרופסור גוי, עירך אותו, הוא הצליח גם שהובילו אותם למחנה, לשחט איזה שוטר שיוציא את אתן את המסמכים שלנו, שלו, רק על ידי כמה חפיסות סיגריות. השוטר מוכן לתת הניירות, ובאותו זמן אנחנו לא ידענו איפה הוא, והוא לא ידע איפה אנחנו, אמא ואנחנו. היינו בריב זלט, ושם אמא פגשה איזו אישה, גברת סלומון, שהייתה גם משטרסבורג. דרך אגב, חנה בן חורין מכירה את המשפחה משטרסבורג. נזכרתי פתאום. ומהון להון היא אמרה, היא הייתה מנהלת שם ארגון שנקרא אוזה. אוזה זה במילה בצרפתית, אורגניזציון סקור אנפאן, ארגון להצלת לילדים. ושכנעת אמא, ואמא הסכימה לתת אותנו, שלושת הילדים, לה, והיא תביא אותנו, תוציא אותנו ממחנה למקום אחר. הביאו אותנו למוסד ילדים שהיה על החוף, שהיה מנוהל על ידי קאט נוצרי אמריקאי, הקווייקרס, יש קאט נוצרי כזה, והיינו שם תקופה מסוימת, כמה זמן אני לא זוכר. אמא כותבת שהייתה 4 חודשים במחנה, ואיך הגענו הלאה, אמרתי באיזשהו שלב קודם שלסבא היה אח, עוד אח בצרפת, הדוד ז'אק, הוא היה גר בעיר שנקראת פו, P-A-U, פו, עיר יפהפייה, ועל ידי זה שאבא השתחרר והצליח להיות בקשר איתו, לתת לו את הניירות האלו שהיינו גרים פעם בצרפת, הצליח להביא את אמא גם אליו. זאת אומרת, התאחדנו שוב המשפחה אצלו, 5 נפשות, היה קשה לגור שם. זה היה בפו. בפו, ועזבנו את פו, ועברנו לאיזו עיירה שנקרא אובון. אובון זה נקרא בצרפתית מים טובים, כנראה שהיו שם איזה מהחצאות או משהו כזה, אני לא יודע. זה היה בהרים. שוב, התגלגלנו ממלון למלון, מפה לשם. אבל כל המשפחה יחד. כל המשפחה יחד בינתיים, שוב. אחד צריך משם זה התחיל למעשה, שהיינו גרים איכשהו קצת נורמלית, רק לאחיות שלי נתנו לאכול מה שלא מותר. אבא ואמא ועליי שם, לא אכלנו לא כשר. על אף שהיה חוסר באוכל, כן. תן לי רק להבין, אמרת קודם שהאישה הזאת הייתה מאוזה. אוזה, כן. אוזה. זה היה לפני שהגעתם לפה? לפני שהגענו לפה, במחנה, בריב זלט הייתה פעילה. היא הוציאו את הילדים מפעילה למוסד הקווייקרים, ומהמוסד הקווייקרים הדוד הביא אותנו. לפה. הגענו, זאת אומרת, לזובון. שוב, אבא, אחת הדברים שאני הרבה פעמים מספר, כי תמיד איפה שהגענו יחד, תמיד מחפש איזה מלמד לשבת ללמוד איתי. חשוב לו מאוד, ש
שהבנות לא היה ככה חשוב, אבל הבן שילמד, המשיך ללמוד יידישקייט. גרנו שם תקופה מסוימת, ואז הגיעה התראה שיש כדאי לברוח משם, כי הגרמנים הולכים לשלוח את כולם. מזכיר העיירה בעירייה שם היה במחתרת, זאת הוא נתן את העזרה. אחר כך התברר שאימא כותבת שתפסו אותו ואותו הוציאו להורג. והגענו לאזור במרכז צרפת שנקרא קרוז, קרוז זה האזור. ואנחנו כלא דוברי צרפתית, היה עוד יותר קשה למצוא משהו איפה אפשר לגור. הגענו לעיר המרכזי של האזור, דן לפלטו, ושם נהל בית הספר נתן לנו הילדים לישון בית הספר וההורים היו אצלו. סליחה. ‫אני מוכנה, תגידי קודם. ‫אני קצת רוצה להריץ את זה. עברנו, אולי זה יצא פעמיים, אני לא יודע, עברנו לאזור בצרפת שנקרא קרוז, ושם יש עיר המחוז, אני יודע, דן לפלטו, לא הצלחנו למצוא שם איפה לגור, היינו כמה ימים, מנהל בית הספר נתן לנו לישון שם והורים בביתו של המנהל בית הספר, אמא הלכה לעירייה ואמרה, תעזרו לנו. מצאו שבאיזה כפר לא רחוק, עניין של שעה הליכה או משהו כזה, לבלט, יש איזה בית פנוי, ריק, בית, בית כפרי. נתנו לנו מפתח, שכרנו, ההורים שכרו, עגלה וסוסה, ויצאנו לשם. מעירייה נתנו לנו עוד איזה תנור לחימום ועוד משהו, וזה הבית היה ריק. ראה איזה פלא, כנראה שיש בכל זאת גויים טובים מאוד מהעיירה שם, מהכפר. התארגנו, הגויים שם, זה מביא זה, וזה מביא מיטות, וזה מביא שולחן, וזה מביא כיסאות. והתמקדנו שם בתוך הבית הזה, בכפר, ממש בכפר. וגילינו עוד יהודים שם באיזשהו מקום. אחת היה שוחט אפילו גם, אז יכולנו לקחת
עוף, עוף מהגויים שם, לשחוט, אז היה שם איזה משפחה, זה גם משהו נכנס לראש, משפחה אחרת, לא דתית, שלא ידוע, אז הילד ראה, הילד שם ראה את זה, השחיטה, אף פעם לא ראיתי איך שעושים תרנגול יהודי. אז אני זוכר את ההערה הזאת. בכל אופן, בדן לפלטו, איפה שהיינו אצל הימים הראשונים, שם הלכנו לבית ספר, לא הקטנה ביותר, אבל אחותי הגדולה ואני, ואני חושב שהלכנו ברגל כמה שזכור לי. וזה בית ספר כמו שהיה בהולנד, עם הפסקת צהריים. יוצאים מבית הספר, זאת אומרת, קיבלנו מהבית כל יום סנדוויץ', ומצאנו שם איזו משפחה יהודית, דתית, אם אני לא טועה, אם אני לא מזכירה את השם, אבל אני יש בראש משהו מאורר או מאורר, משהו שם כזה, והלכנו כל יום למשפחה הזאת לשתות שתייה חמה, וחזרנו לבית ספר, מבית ספר הביתה. תוך שהיינו שם בלוולט, בא שוב התגלתה הגברת סלומון, שמצאה אותנו והזהירה אותנו, האזור הזה מסוכן, גרמנים יתלבשו על האזור הזה והכל יהיה לטרנספורטים. ההורים שוב הסכימו לתת אותנו, שלושה ילדים, והם הלכו בבתים אחרים להחביא את עצמם באיזושהי צורה כדי שלא יתפסו אותם. מאיפה היה להורים כסף בשביל... כסף, זה אחד הנושאים שכמובן אני יודע את זה רק בדיעבד, לא תוך כדי. כן. צד כסף לקחו איתם, לקחו איתם. היה עסק, אולי היה קצת כסף, ושלחו, אז זה בשלב יותר מוכר, שהיינו כבר בשוויץ, הסבא, היה כבר באמריקה, שלח כסף, אבל הכסף זה בעיה שאף פעם לא הבנתי עד כדי כך בדיוק איך היה, אבל היה כנראה, כי בכל זאת זזנו מפה לשם ואכלנו וכו'. אז אותנו הגברת סלמון לקחה, הביאה אותנו קודם לעיר ידוע מאוד, לפסטיבל הסרטים, לכאן. כאן זה ב... אזור ניס שם בחוף הים התיכון. ים התיכון, כן. והיינו שם תקופה מסוימת באיזה בית ילדים או משהו כזה, ומשום מה, למה לא נשאר שם ולמה למקום אחר, אני לא יודע. הביאו את שלושתנו לאיזה... זה היה בחודש, בקיץ 43, זאת אומרת יוני, יולי, משהו כזה, לאיזה מקום שאת שמו אני לא זוכר, אבל זה היה מנזר ששימש בקיץ כאין קייטנה, נופש לילדים קתולים. ואז אנחנו באנו לשם כילדים קתולים, הסתובבתי כבר הרבה זמן עם ניירות תחת השם לנדס, יותר קל, אם כבר לזייף שם אז היה יותר קל, הורידו את המן. ואני סיפרתי לאמא, שמעתי ממנה, שאמרתי לה שהראש המנזר הזה, או הראש ה... קייטנה הזאת, איזה קתולי אמר לנו, אני יודע שאתם ילדים יהודים, אני יחידי שיודע שאתם ילדים יהודים. אתם תשתתפו בכל מה שעושים פה, בכל התפילות והכל,
ידעתי קצת את התפילות בצרפתית, כי היינו הרי כבר כמה חודשים בצרפת, וילד קולט מהר מאוד, אז ידעתי כמה מילים אני זוכר היום עוד, זאת החבר שלכם. ובכן, אני כנראה סיפרתי לאמא, כי היא סיפרה לי את זה שאני אמרתי לה, שהכומר הזה שעמד בראש המנזר הזה שם, אמר לנו, אני יודע, אני היחידי שיודע שאתם ילדים יהודים, תתפללו, תעשו את הכל יחד עם הילדים האחרים כאן, שלא תמשכו תשומת לב. הלכתי ב... יש מה שנקרא פרוססיון, פרוססיון, עוררים ברחוב, זה הולך בראש המצלף, זה, ואני יודע מה. ואמרנו תפילות, נוטר פר, כי את עושיו, כבוד חונו, סוסנטיפיה, והלאה, אני לא יודע. אבל אל תשכחו את התפילות שלכם. אל תשכחו שאתם יהודים, ואל תשכחו את התפילות שלכם. כך הוא כנראה אמר לי. אמא מספר גם שמשום מה כתבתי לה בהולנדית מכתב, סליחה, אני צריך לחזור רגע להורים, שלוולט, איפה שאני בכפר, איפה שהיינו, הם מצאו דרך להגיע לאיזה שוב מקום ספא, נקרא ברית לבן. ברית לבן זה בסבוי, זה בכיוון גבול איטליה. מה המיוחד במקום הזה היה? שהרי איטלקים היו שותפים של הגרמנים, אבל הם התנהגו כנראה אחרת לגמרי, כי אזור מסוים בצרפת היה תחת כיבוש של האיטלקים. אז ההורים הצליחו להגיע למקום הזה, בריד לבן, ושהסתדרו כבר שמה, ביקשו שאנחנו נצטרף אליהם, אבל זה היה באמצע קייטנה, וזה נאמר להם שזה לא רצוי, עדיף לחכות סוף הקייטנה, שכולם עוזבים, אז גם אנחנו נעזוב. פגשנו שמה בעיירה, עיר זאת, עיירה, מכרים מהאג, שהיה להם בת 18, והיא נסעה אלינו כדי להביא אותנו לברית לבן, למקום הזה, ושם גרנו שוב יחד, די בנוחותה, מקום יפהפה. עד שיום אחד החיילים האיטלקים באו להזהיר אותנו, אנחנו עוזבים את המקום, הגרמנים יגיעו לפה. אז התחלנו לחפש דרכים איך מגיעים משם לשוויץ. טוב, אז עלינו לרכבת, הגענו לאנסי, שמות שם בסבוי, ובסוף הגענו למקום שנקרא אנמס, וזה היה קרוב לגבול השוויצרי. שם באיזשהו בית קפה התחבנו צרפתי ידע מי אנחנו, עד שמגיע הפסור, או השמוגלר, המבריח, ולהביא אותנו לשוויץ. כדרכם, כמו שאני שומע, המבריחים ידעו לקחת ולא לקחת. ידעו לקחת כסף ולא לקחת שנצים. כי הם לא הביאו אותנו עד מעבר לבול ממש, הם אומרים, עד נקודה מסוימת, ומכאן תלכו, תגיעו לשוויץ. זה מה שהוא עשה, ואז עלינו רק אנחנו, המשפחה. שלושה ילדים, ואימא בהיריון. אתה זוכר מה לקחתם איתכם? לא, לא זוכר מה שם. אתה זוכר איך קראו למבריח? לא. שום מושג, לא ידעתי, אז ידעתי, אני לא יודע אם אז ידעתי אפילו את השם של המבריח.
אולי היה רצוי לא לדעת, כן. עברתם ביום או בלילה? עברנו ביום, ואנחנו מגיעים לאבן גבול, לאבן גבול כזה, שעל צד אחד כתוב S, צד שני כתוב G. נלך בטום, הולכים ככה, הולכים ככה. איך נלך? ההיגיון אמר לנו, S, סוויס, סוויצרלנד, הולכים עם ה-S, הולכים לכיוון הזה, רואים במרחק לא רב, חייל גרמני מתפטרל. זה היה סימן רע, אז הסתובבנו, אם הצד הזה לא הלך, בואו ננסה לצד השני. והלכנו לצד השני עם הג'י, ובאים לקראתנו שלושה אנשים, לא זכו לי, שניים מדהים, אחת אזרחית או להפך, אני לא זוכר, ועצרו אותנו, והתברר שהם משטרה שוויצרית, צבא שוויצרי, משטרה שוויצרית. והשוויצרים, כמה, לנו אסור להגיד הרבה, כי הצילו אותנו, אבל הרבה אנשים תפסו אותם בגבול, במצב הטוב אמרו, תלכו חזרה. מצב הפחות טוב, חיכו על הגבול עד שהפטרול הגרמני עבר ומסכו אותם. זה קרה. והשוטר או חייל שעצר אותנו, טלפן לה, ממונים עליו בז'נב ובברמן, לא זה. מה לעשות? נתנו הוראה, תחזיר אותם. אני לא יכול, יש האישה בחודש שביעי בהיריון, אני לא אחזיר אותם. הוא התעקש וקיבלנו פשוט לא, שלא יחזיר אותנו. והביא אותנו לג'נבה, הג'י דרך אגב היה ג'נבה, לך תדע, והאס היה סבואה, סבואי המחוז בצרפת. ואם היינו באיזה בית ספר, נתנו לנו בקושי מקום איפה לישון, משהו לאכול, אחר כך הקהילה היהודית באה והביאה אוכל, ונפרדנו שוב למעשה, כי אמרו, יש לקח את הילדים ל... בבית ילדים יהודי, אמנם צד השני של שוויץ, ואנחנו היינו בצד הדוברי צרפתית, וזה בצד הדוברי גרמנית, קינדהיים, זה נקרא מושג ילדים, ורטהיים, זה השם ורטהיים, ועיירה שנקראת היידן, מהיידן שם נולד, איך קראו לו, אם יעשה את הצלף האדום, ‫לדעת את השם, הוא מהיידן. ‫והיידן זה קרוב לבודן, ‫זה אגם שמעבר השני של האגם, ‫זה גרמניה. ‫וההורים בסוף הביאו עם הילדה בינתיים בלוזן, בבית חולים, ובסוף הביאו אותם למקום שנקרא מורז'ן, זאת עיירת נופש, לא רחוק מגבול הצרפתים, בתי מלון שהיו ריקים כמובן, כי לא היו תיירים, לא נופשים, ושם היה כביכול המחנה ליהודים שתפסו, והם ניהלו בעצמם לבד, אני יודע שאבא ניהל את הקנטינה. ‫השקם, בוא נקרא לזה, נהל שבא. ‫אנחנו היינו במוסד ילדים, ‫לפעמים ההורים היו שולחים לנו ‫חבילות, ממתקים, ‫זה לא היה בשבילנו. ‫תמיד כל החבילות שהגיעו ‫הוחרמו במחאות וחולקו בין כל הילדים. ‫לא כל הילדים האלה, ‫מי שישלח להם, ‫אז כל החבילות שהגיעו מהורים ‫חולקו בין כל הילדים. ‫רק ילדים יהודים היו? ‫רק ילדים יהודים, למיטב ידיעתי.
ופעם אחת גם נסענו למחנה ההוא, למורז'ן, כדי לבקר את ההורים. אחרי שנה... אתה זוכר מישהו מהילדים שהיה איתך? לא, לא. עכשיו את מביאה אותי למשהו... רגע, ומורים, מדריכים, לא זכור. יש לך. איזה שם שאני זוכר, גברת בונדי, אבל זה שם שזכור לי. עכשיו סיפור מעניין. סליחה, לפני שאנחנו ממשיכים. היה איזשהו הווי של הילדים? אנחנו בבית ספר, אנחנו בבית ספר. כן. אנחנו היה לנו שיעורים, אנחנו בבית ספר. ‫שתוללים. ‫-ובאיזה שפה דיברתם בבית הספר? ‫זה... ‫שם שגרמנית. ‫אני הייתי... אני קיבלתי, ‫אתם רואים אותי היום, ‫קיבלתי מזון נוסף ‫כי הייתי ככה, ‫גיל 12. ‫שפעת אומרת, ילדים משם, ‫מכירה משפחת רוף? ‫-כן. ‫ההורים. שאול רוף. שאול? שאול זה הצעיר, לא? שאול זה הבן? אשתו עובד בעירייה? יכול להיות. ההורים גרים בשוורץ בצד הלא זוגי. היינו בשבועות בנווה אילן. אמא שלי זכרונו לברכה הייתה גם איתנו, היינו עם קבוצה חברים, אז גם אמא הצטרפה. ופגשנו שם, אני אומר לי, היהודי, אתה מוכר לי. מאיפה אתה גר? רעננה. איפה אתה מתפלל? בקצין. לא מכיר בקצין. אמרתי, חכה רגע. איפה אתה מתפלל מוצאי שבת ערבית? אומר, יש בחוף שבט, זה שני מניינים ברחוב, מוצאי שבת. ‫אז אני גם הולך במספר שמונה, ‫מספר שמונה, כן. ‫כן, יש מעניין במשרה 20, יש מעניין. ‫אנשים יוצאים מהבת בית, כן. ‫עומדים בכניסה לבית, ‫מפעלים ערבית. ‫אתם מתחילים לדבר עם אשתו, ‫היא מאנטוורפ. ‫היא ברחה גם מבלגיה, ‫הייתה בריבזלט, באותו מחנה, כילדה. ‫כן. ילדה, באותו מחנה שאנחנו היינו בריבזלט, הצליחה לצאת משם לברוח לשוויץ, הייתה באותו מוסד ילדים שאנחנו היינו עכשיו, איפה שהגעתי עכשיו. כמובן לא הכרתי אותה, אבל תוך כדי דיבור עם אמא שלי יצא הסיפור הזה. אחרי שנה ההורים הצליחו לעזוב את הסוקול מחנה, מורז'ן, ועברו לגור בז'נבה. הצליחו לזכור דירה, הצליחו לקנות איזה ריתים יד שנייה, ואז הביאו גם אותנו לז'נבה. זה היה בסוף 44 או משהו כזה. התחלנו ללכת לבית ספר, שם בית ספר היה כבר בצרפתית, כי צרפתית זכרתי עוד. ‫אז בספר בפברואר 45, ‫הייתי בר מצווה שמה. ‫אמא עשתה הכול לבד, ‫עפתה לבד, ‫בבית לא חצי מנה עוף, ‫500 אנשים, זה לא היה. ‫והתפללנו באיזה בית כנסת של... ‫לרוב היו יהודים, ‫בסוקות שלנו, ‫ממזרח אירופה, פליטים וכדומה. ‫מה שנקרא אוסט-יוד. ‫-אוסט-יוד. ‫שוב, לא היה לו... ‫עוד פחות קשר עם היהודים השוויצרים ‫מה שהיה עם היהודים בהולנד. ‫לא היה כאן שום... ‫לא התעניינו בנו בכלל. ‫לא התעניינו, וגרנו שם, ‫והצלחנו לעזור להולנד, ‫עשו רכבת של... ‫חזרה להולנד, ממשלת הולנד ‫ארגנה רכבת, ‫מכל הפליטים שם, ‫וזה היה באוקטובר, נובמבר 44. ‫מה שאני זוכר, שני דברים, ‫אירועים שהיה לי בשוויץ, ‫בז'נבה, בבת הבר מצווה, ‫אחד, שהאדמו"ר מ... ‫איך קוראים לה? ‫אח...
החרדים ביותר, נו, נו. איך הם להם? סאטמר? סאטמר, או. האדמו"ר מסאטמר הגיע לז'נבה, כי הייתה רכבת שיצאה מברגן בלזן ומצרפת בברגן, הגיעה לשוויץ. איזה חילופין עשו, משהו כזה, הגרמנים, משהו עשו, איזה עסקה ושחררו רכבת. מהונגריה. לא, הוא הגיע מהונגריה, נדמה לי. אז הוא הגיע, אז הלכתי לטיש לרבל מסאטמר. בחיים שלו לא הייתי, ושם באתי אליו. אחר כך הוא משם נסע לאמריקה. הסיפור השני שמעניין אותי, יש בפתח תקווה רחוב פרנקפורט, אני לא יודע, זה אומר לך משהו, אבל לרוב היום אנשים כבר לא יודעים מה זה פרנקפורט, פרנקפורטר. אמא מספרת שבמחנה בריבזלט פגשה יהודיה בשם גרינשפן, שהיא עבדה אצל סבא שלי עוד שגרו בגרמניה. היא הייתה בשוק שהיא ראתה את אמא שלי שם, והיא הייתה אישה שהשם שלה היה די מסוכן, כי מה שידוע לכם אולי שבשנת 38... התנקש גרינשפן, כן. גאולייטר בפריז, ולא שרד. שוויץ קרה דבר דומה, דוד פרנקפורטר, בחור דתי, חבר בחד, בחד בני עקיבא, בחד ברית חלוצים דתיים, והוא הרג שם איזה נציג גרמני בברן, וקיבל 18 שנות מאסר מהשוויצרים. ותשע שנים נגמרו ב-45, אז שחררו אותו. אני זוכר שהוא עלה דרך ז'נבה לרכבת לאיטליה, ושם אונייה לישראל. אז עשו ערב פרידה כזה, וגם זה אירוע שאני זוכר שהיה בז'נבה. כאמור, רכבת לקחה אותנו אוקטובר נובמבר 45 להולנד, וגם שוב איזה סימן איך נחמדים היו ההולנדים, כי באיזשהו שלב קיבלנו פיצויים על זה שלקחו לנו את הריתים וכו'. כזזו מהפיצויים האלה את הוצאות הנסיעה משוויץ להולנד. כזזו את הכסף. מה עם העסק שלכם? והעסק בנה מחדש. הוא קיבל חזרה את המקום? לא. כי שם היה גר היהודי שהיה נשוי עם גויה. ואני הלכתי פעם לשם לראות וראיתי את הדברים שאני... הוא לא נתן לי להיכנס לתוך הדירה. כי פחד שאני... ראיתי שם דברים שנקרא. שאני לא הכיר דברים ששייכים לנו. אז הוא קיבל אותי על המדרגות. לא נכנסתי לדירה. לך... אבל אבא במקום אחר גרנו, היינו קודם באיזשהו, כאן היו אומרים עכשיו מרכז קליטה, זה בית שקלטו את האנשים שבאו שלא היה להם בדיוק מיד איפה ללכת. עכשיו הלכנו שעה ברגל לבית הכנסת בהאק, ועברנו לגור בהאק. ‫באיזה כתובת שאני גרתי ‫כבר שם גם בהאג, לא, סליחה, ‫באיזה כתובת שאני גרתי גם רחוב, ‫אבל זה שוב קצת מחוץ ממש לעיר. ‫עברנו למרכז העיר, ‫איזה בית בקומת קרקע היה העסק, ‫ועוד שתי קומות, ‫ויש לי, בצעתי ובסייט ‫עם 12,000 תמונות מהעיר האג, ‫ותקתקתי את שם הרחוב, ‫ומצאתי, ראיתי את החדר שלי, ‫את הבית, ‫וראיתי את החדר שאיפה שאני... ‫החדר שאני ישנתי. ‫ראיתי ‫אחר כך פתחנו את העסק מחדש, ‫עם
קליינטים מפעם, וכמובן אבא החיף, כמו שאמרתי גם מההתחלה, קודם היה לו איזה בחור שהיה נהג שלו, ואחר כך אני גמרתי תיכון, שנה אחת הלכתי ללמוד במפעל לעשיית חוצות, ידעת לגזור ואיך תופרים וזה, הייתי שם וולונטר שם, ונסעתי לעיר קצת קרובה, 10 דקות ברכבת, אז קיבלתי קצת מושגים של אופנה, של מודה, של זה, כבר מושגים, ונכנסתי לעסק של אבא, ואני הייתי הנוסע בהתחלה איתו, אחר כך אני לבד ביקרתי כבר את את הקליינטים, זה היה ב-55, לא לקח הרבה זמן, 54. בוא נחזור רגע לימי הנערות שלך. למדת בבית ספר תיכון? כללי או יהודי? לא, אחרי מלחמה כבר לא היה. בהאק, לא, באמסטרדם היה תיכון יהודי. בהאק למדתי בתיכון מגמה כלכלית, מסחרית, בוא נקרא לזה ככה, חשבון מסחרי והנהלת חשבונות, דברים כאלו היו חשובים. מה שאני צריך להגיד, לטובה שהמערכת הייתה בנויה של הכיתה שלי עליי. ואת בשבת לא הלכתי לבית ספר, זאת בשבת היה לי שיעור צרפתית, קיבלתי צרפתית. בשבת היה שיעור התעמלות, אז שיעור התעמלות פחות ועוד. קצת התחשבו בך. היה בנוי עליי. רואה ש... כשהיה שאפסית מה שפחות בשבת. היו עוד יהודים איתך בכיתה? הייתה בחורה אחת אצלי בכיתה, נבחי לא בחיים יותר, נפטרה לפני הרבה שנים. היא הייתה ממוצא יהודי פורטוגזי. אבל ביתר בית ספר אני לא זוכר גם יהודים אפילו. רק זאת אצלי בכיתה, וילדים אחים בכיתה הזו לא... הלכת לתנועת נוער? הלכתי לתנועת נוער, ואני הייתי התנועת נוער. אם באותם השנים מי שדבר בני עקיבא הולנד זה אני. הייתי בהנהלה ארצית, הייתי עורך העיתון, קודם הדרכתי בסניף, בעיר איפה שגרנו. הייתי בני עקיבא. כמה ילדים היו בסניף, אם אתה זוכר? 40 אולי, אני יודע, משהו כזה. היה קשר עם הארץ? היה קשר עם... תראי, היה תמיד בהולנד היה שליח מהארץ. שהיה קשר עם הסניפים השונים. אתה זוכר מי היה השליח? השליח היה משה גולדשטיין, נפטר לפני שנה. בנו נשוי לאחות, את מכירה מישהו בשם נוי פה? כן, אריה נוי. שאחיו קוראים לו ניר? כן, עדנה ניר. אני למדתי בכפר בתיה, אבל נוי, זה מה שמפריע לי. שני אחים לוקחים שם. מילא, אתה לא רוצה לקרוא... השם המקורי זה נויברגר. נויברגר, אתה לא רוצה לקרוא נויברגר, בסדר, שתקחו שתכם אותו שם, לא אחד נהיה ואחד נוי. אז משה גולש, שנפטר עכשיו לפני פסח, לפני שנה, הבן שלו היה נשוי, ואחות שלה. של האחים. הוא עדיין של נוי, כן. אז הכרתי את נוי. ראיתי אותו בפנים הרבה פעמים, אבל לא ידעתי את הקשר. והיה אחד מאיר מאיר. מאיר מאיר, אשתו היא עכשיו, היא בבית, או עם בית שלום בתל אביב, יש של רעות, יש בתי אבות, אז היא בתל אביב, בעלה גם נפטר לפני 8 שנים כבר, מאיר מאיר, מקס מאיר. אחד השליחים, היה אחד שליח מנחם רנט, הוא היה אחר כך במקווה ישראל, מורה, מדריך, לא יודע מה. אלו פחות או יותר השליחים שהכרתי, היה לי הרבה קשר. יום חמישי היה מאורגן אצלי ככה.
יום חמישי בבוקר אני יוצא בשביל אבא עם הרכב לבקר קליינטים, ודאגתי תמיד להגיע לצפון לכיוון אמסטרדם. בצהריים הגעתי לאמסטרדם, הלכתי למשרד בני עקיבא. אנחנו משרדים בני עקיבא. מאותו תקופה אנחנו חברים, אחד ששר עכשיו במקהלה של סובול, מוסקוביץ', שני אחים מוסקוביץ' שרים, אבא שלהם היה חזן של אמסטרדם, מוסקוביץ'. בת אחותו נבח היא זאת מהמשפחה שנהרגו בסבוי בירושלים, שחי וסחור, שהם קצת קשה להגיד לישראלים. זה המשפחה הזאת. אז שמעתי, ואחר כך הלכנו ללמוד אצל הרב הראשי של אמסטרדם, הרב שוסטר, פעמיים בשבוע, יום ראשון נסעתי לאמסטרדם, ביום חמישי בערב למדתי אצל הרב שוסטר, זכרון וברכה גם כלו חיים, ועם, כמו ממש למדנו בדיוק מילה מילה, לא זוכר, אבל כמה דברים זכורים לי ככה היטב ממנו. קודם כל שלמדנו משהו מרש"י, מי שמבין, תמיד השאלה שלו הייתה, תחפש מה רש"י, מה היה לו קשה, למה הוא מסביר, מה היה לו קשה. הוא היה חסיד גדול, יש פרשן גרמני, בנו יעקובס, הוא כתב פירוש של תורה יחד גדול. אבל אחד הדברים שקשר אותי אליו הכי הרבה, למדנו גמרא, לא הסכמתי. הרב פירש כך, ואני פירשתי אחרת, לא נראה לי. אז הרב אומר, אני מקבל, ואני מתווכח. אני תיגע בהק. נסעתי הביתה, לא רבע שעה, עם הטלפון. שקי, דנין, אני בדקתי עוד פעם, אתה צדקת. זה... עוד לא שמעתי, לא ראיתי מנהל בית ספר, מורה שיבוא, לתלמיד צדקת, אני טעיתי. קנה את עולמו. אז נסענו לשם חבורה שבחלק מהם כאן בארץ שלמדנו אצלו, ועד שיהיה רגע אחד אמרתי, מספיק, אני עולה ארצה. בפברואר 56, היינו כבר חברים, אמא שלה נפטרה שנה לפני זה, היא הייתה אצל איזו משפחה, והתוכנית הייתה שאחרי כמה חודשים היא תגיע, אז עליתי ארצה ולאט לאט הסתדרנו. ההיסטוריה בארץ היא לא חלק מהסיפור, אבל ברוך השם, ולא נזקקנו לאף אחד. איפה גרתם בהתחלה? בהתחלה גרנו, התחתנו שגרנו גם ברמת יצחק. יש שם קירת בורחוב, הרחוב הוא עדיין היה אז לא חול. שכרנו איזושהי דירה שם, שם חיפשו אותי, היה איזה ג'וב פנוי בכפר צבי סיטרין, אני לא יודע את מה קירו. מול כלא שש יש מוסד. שהיום הפך כבר למשהו אחר, נאמר, לבייב קנה אותו, יש שם ילדים אחרים. הייתי 6 שנים שם, ניהלתי את החשבונות והכל. אחר כך הציעו לי את כפר בתיה. אז הגעתי לכפר בתיה 35 שנים, בלי עין הרע. וכמו שהתעסקתי, זה עם ילדים, שם עם ילדים. כשיצאנו לפנסיה, הפכתי את היוצרות, אני מתעסק רק עם קשישים. רק עם קשישים. אני הייתי יותר מ10 שנים גזבר בבית הורים עולי הולנד בהרצליה, בית יוליאנה. אני מתנדב בייעוץ לקשיש בביטוח לאומי. אני גזבר אצלך ועמותה למען הקשיש, גם קשישים. ויש לי עוד כמה דברים הולנדים שאני מתעסק עם זה.
אז הכל בנוי עכשיו על התנדבויות. יש כאלה שמסוגלים אחרי שגומרים, מכירה את מוחות שלי, את מים את מכירה, אז הוא יושב בבר אינן לומד, או בכל פה שם, אין לי מה שנקרא בגרמנית הזיצלש, בשביל לשבת ללמוד, פעם שבוע מספיק, אבל יצא עושים התנדבויות. סיפרת לי שאתה עוסק גם בכל מיני קבוצות הולנדיות שתפקידם לעזור לניצולי שואה. יש לנו, אני חבר הנהלה בשתי גופים. הגוף הראשון נקרא בראשי תיבות, בהולנדית מרור, זה נשמע מוזר, אבל זה הממשלה ההולנדית ניהלה מסע ומתן משך שנים רבות עם נציגות של היהדות בהולנד. כי הטענה הייתה, יש רכוש עתק שאף אחד לא דרש חזרה. בחברות ביטוח, בבורסה, בבנקים, יש רכוש אדיר שאף אחד לא דרש חזרה. בנציגות שם היו גם נציגים מהארץ, והמסע המתן הגיע לשלב כזה שהנציגות זו אמרה, תראי, אם נמשיך, לא יהיה מי שיוכל ליהנות מהכספים שנוציא. נסגור פה מה שמציעים, הציעו אז 700 מיליון גולדן היה אז, לא יודע כמה זה היה בלירות או בשקלים, וחילקו את זה לשני חלקים. 80% מהכסף הולך לאנשים ששהו בהולנד, בזמן השואה, שנה, חודש, שבוע, שנתיים, לא משנה. או מי ששהה בהולנד, נוצל, שרד, נפטר בינתיים, ויש לו יורשים, אישה או ילדים, שהם בעצמם אינם זכאים לכסף הזה, כי לא נתנו שתי מנות לאף אחד. אז קיבלנו, אשתי קיבלה מנה ואני קיבלתי מנה וזה סכום לא זניח, ומזה עשינו טיול להולנד, התמונה תלויה שם על הקיר, ו-20% מהכסף, מה שאחותי הצעירה נולדה בשוויץ, זאת אומרת לא זכאית, אבל כשזה יצא הכסף, אבא כבר לא היה בחיים. אז היא קיבלה מנה שלמה, כי אנחנו לא יכולנו להתחלק במנה הזאת, כי קיבלנו בזכות עצמנו. 20% קבעו שזה שייך לארגונים יהודיים בהולנד ובעולם. בעולם נקרא פחות או יותר רק ישראל. 67%, אני לא יודע בדיוק כמה אחוזים לארגונים בהולנד, 30% משהו זה בארגונים בישראל, שם אני גם חבר הנהלה של אותו ארגון שמחלק את הכספים האלו, נשאר לנו עוד לכמה שנים כאשר הגבלנו את עצמנו ל3.5 מיליון לשנה ולא יותר, כדי שנוכל לתת את זה עוד לטווח יותר ארוך. פתאום נולדו כל מיני ארגונים ומוסדות ואני יודע מה, שמצאו שייכות להולנד. איזה בית כנסת באיזשהו מקום, בתוך 100 אנשים, 10 יוצאי הולנד, פנים שם גם רוצים. טוב, בהתחלה שהיו הרבה, היה סכומים גדולים, נתנו קצת יותר, אבל ברגע מסוים הפסיקו, כאשר בשלב ראשון אומרים לפנינו מה הולך ישירות או בלתי ישיר, אבל לטובת הניצול. ניצול. זה המטרה. ומטרות אחרות הן גם חינוך וזיכרון. הנה פנה אלינו, יד ושם פנה אלינו, בית לוחמי הגטאות פנה אלינו,
Jewish Center, Center for Research of Dutch Jewry, יש באוניברסיטת ירושלים, יש מוסד כזה, כולם מתעסקים עם הנצחות, פנה עלינו איזה בית ספר במשהו, באר שבע, הם רוצים על ידי זה לכסף, להחדיר לילדים, זה על יהדות, תודה רבה, יש דרכים אחרות גם, אז כולם פנו פתאום, אנחנו הולכים מצמצמים. יש למעשה ארבע ארגונים רציניים הולנדים. אחד, הארגון זה ארגון עולי הולנד, שהוא יותר חברתי, יותר חברתי, זאת אומרת, יש לו סניפים שמארגנים אספות וטיולים ומסיבות וכו'. פעם שנה גם באחת הערים עושים אספה יותר, שבוע הבא אנחנו ניסע לחיפה. זה ארגון עולי הולנד, מוציא חמש פעמים בשנה אלון יפה, עם ידיעות דווקא די נחמד לקרוא. זה ארגון עולי הולנד. יש ארגון שנקרא, לא, השם לא חשוב, ניני, אבל זה לא משנה. הם עוסקים בצד הסוציאלי. ובעיקר בצד הסוציאלי של אנשים שנשארים על אף מצבם וגילם המבוגר בבית, לא רק בבית אבות, ועל ידי ביקורים של עובדים סוציאליים ועל ידי עזרה שאם קורה למישהו משהו, יכולים לעזור בבית משהו. זה הארגון השלישי זה פיזיותרפי. פסיכותרפי. פסיכותרפי, כן, פעם שנייה שעושה את השנייה. פסיכותרפי, שעושה את הפסיכותרפיה בשלושה מסלולים. טיפול בסוקות קליניקות שלהם, הם יושבים בשישה מקומות בארץ, הם מקבלים אנשים. או בבית, שבאים לאנשים הביתה, שקשה להם לבוא, או שלישי, על ידי קבוצות כתיבה. כי למדו שאנשים עם הדרכה לכתיבה יודעים, ידעו לבטא את עצמם בכתיבה יותר מה שהם יושבים ומדברים ומספרים. והדברים האלו, אחרי כמה שנים הם כורכים את זה גם, נותנים את זה לאנשים, אנשים משתמשים בזה גם, הולך ליד ושם, חוברת כזאת, זה הארגון השלב. הארגון הרביעי, שאני גם בהנהלה, זה נקרא יד דוויץ, השם יהודי בשם דוויץ, ש... חלק שנה שווה מיליון 200 אלף שקל. אנשים קודם כלל מעל גיל 55. בית עדיפות לניצולי שואה. ולהגיד את האמת, עד שנכנסתי להנהלה שם ולא ראיתי את המקרים, לא האמנתי שבציבוריות ההולנדית בארץ יש מקרים כל כך קשים. עם מחלות... אני לא מכיר כל הראשי תיבות, LSD, ADL, אני יודע כל המינים האלו של אנשים שלנו. הוא לא מסוגל לגרש את הזבוף לפני אף. יש משפחה שאנחנו מחזיקים שם שניים וחצי עוזרים זרים. לא יכולים לתפקד אחרת. יש אנשים שהם מקבלים גם עזרה, שהם הולכים לבית אבות, חסר להם כסף. ‫והם לא זכאים לקבל מהולנד. ‫משום מה, אז אנחנו גם עוזרים ‫בכמה אלפים לחודש, ‫ואנשים פתאום עומדים לפני שינה, ‫עד לשיניים, משקפיים, ‫דברים כאלו, הוצאות גדולות, ‫שהם צריכים להגיש פרטים ‫על הכנסות והוצאות. ‫עובדת סוציאלית של אחת הארגונים האחרים, ‫היא עושה ביקור בית שם ‫ומוסרת לנו דוח מה ממליצים. אז אלו הארגונים הגדולים שיש עוד איזה מפעל סטיפניות שעוזר לתלמידים. על תיכונים, מפעל סטיפניות, זה פחות או יותר ארגונים... ליוצאי הולנד. יוצאי הולנד, כן. הארגון הפסיכופת שעושה... פסיכותרפיה. פסיכותרפיה.
קיבל עכשיו גם אישור ממשרד הרווחה והסוכנות, אני לא יודע בדיוק מה, אתמול אמרו לי את זה, שהם יהיו מוסד כזה רוצה גם לעשות לפעמים עבודות אחרות כדי שיכול להכניס לו כסף, כי הכסף שאנחנו מחלקים עוד כמה שנים איננו, אז רוצים להתקיים גם אז, אז הם מספקים שירותים לסוכנות ולמדינה, שהפניות אנשים ועזרה אנשים לזכויות שיש להם שהם לא מודעים לזכויות. אני אספר לכם, תלפנו אליי, זוג צעיר, אדם, בחור, הוא קיבל את הכתובת שלנו, אולי של מחטה, לא יודע מי הוא כתובת, הוא בא בשביל לראות זכויות שבאתי, אני בעצמי מתעסק עם זה, חבל להזמן. פעמיים, תלפיים, פעם שלישית, אמרתי לו, טוב, אבל אני בא עם קולגה. אז בא זוג. זוג צעיר יחסית, לא פחות מ-30. ככה, אחד, היא לומדת עוד, הוא עובד כבר, אני לא יודע מה. הם נשואים או גרים יחד, אני לא יודע. והם יודעים לשאול ולראות, לברר מה האדם מקבל מבחינת הזכויות שלו של ניצולי שואה, ואני מאוד, והם אמרו שהוא קיבל את ההדרכה בארגון הזה, ההדרכה מאוד התפלאתי, לא התפלאתי רק, אבל זה שאנשים צריכים מוכנים להקדיש את הערבים לבוא לבקר בבתים כדי לעזור לאנשים, זה מאוד ‫אני רואה שמצוין. ‫זהו. ‫מה המשפחה שלך, הילדים שלך, ‫יודעים על העבר שלך? ‫הילדים, הנכדים? ‫יודעים ולא יודעים, ‫פחות פרטי פרטים. ‫שאמא הוציאה את זה, ‫זה כבר יצא לכולם, ‫התרגום האנגלי, ‫ושעברתי את הרתה מכתב ‫שאמא שלה כתבה, אז גם זה תרגמתי ושכפלתי למשפחה, והאמת היא שהיינו אז בטיול להולנד, באנו לבית הקברות, באנו ביום ראשון אחרי הצהריים, אחרי שכלם עשו לנו פשלה, כי היינו צריכים לטוס ב5:30 בבוקר, ביטלו את הטיסה ונסענו רק ב4:30 אחרי הצהריים, הלך לנו חצי יום טיול, באנו לבית הכפרות בהק, איפה שאמא של אשתי קבורה, הם הביאו איתם חומר ניקוי המצבות וצבע. הם באו עוד, שתי מכוניות שכרנו, עוד רכב יצא כבר יותר מוקדם. אני הייתי צריך לחכות איפה שהיינו, שכרנו את בפארק הווילות שם, בפארק הבדים, עד שהם פותחים את המשרד. כי באנו בערב, לא היה לי מי לדבר, ישירו בטבדו מפה איך אני מגיע לבית שלהם. לבית שלהם, שלנו. אז בבוקר הייתי צריך ללכת, אני כאן, בסדר, אז נסענו שעה אחריהם, אז צבו, ניקו את המצבות של אמא של סבא שלה, והכינו איזה קצת תפילה, איזה טקס קצת. אמרתי קדיש וגם בלי מניין, אמרתי, להם יסלח לי, ואחר כך אמרו, אם אתה תספרי קצת על האש, זה פעם ראשונה שצריכים לספר. ואתה דיברת לפני כן? אתה סיפרת? סיפרתי, אבל סיפרתי גם במקומות שונים. פעם נסעתי בת ים, קלטתי את המורה שם בבית ספר, אני לא אוהב לדבר לפני בת הספר, עם כבר כיתה, מקסימום, לא המונים. פעם ופעם, עכשיו אותה קלה עם מורה עכשיו בפרדסיה, הם גרים פה עכשיו, אז היא הייתה אחראית לטקס לפני שנתיים, משהו כזה, אז היא הזמינה אותנו שנגיד כמה מילים בטקס, אחר כך הילדים מהכיתה שלה, אל תסעו, אל תסעו, תבואו לכיתה, תבואו לכיתה, ידעו לשאול שאלות. יש לך איזשהו מסר מסוים
לילדים שלך, לילדים האחרים, משהו שאתה רוצה להעביר הלאה? המסר ברגע שאנחנו כבר בישראל, המסר הוא שונה, הוא שונה ממה שלא היינו פה. כן. אז המסר הוא, צריך לספר עוד משהו. בבקשה. הבן הצעיר, ביום העצמאות, נשיא המדינה מקבל, יש 120 חיילים מצטיינים. בשנה מסוימת, הבן שלי היה אחד מ-120, הבן של שמרלין גם, ישי. כן. נסענו עם שמרלין בירושלים. בסוף שרים התקווה, אני מסתכל על אשתי ואני אומר, 50 שנה הייתה בברג בלזן. מי יכול לחלום שאחרי 50 שנה לעמוד בבית הנשיא במדינת ישראל. זה אחד הדברים שאני רוצה לעשות. אני רוצה להטביע בילדים. את ההכרת תודה ואת המודעות מה קיבלנו. היה מה שהיה, אסור לשכוח, צריכים לזכור, אבל הניצחון בסוף שלנו. תודה. תודה ששיתפת אותנו. ועכשיו אנחנו רוצים להראות מספר תמונות מהעבר שלך. חתונתם. רואים את ההורים שלי ביום חתונתם בברלין ב-1930 או 31. שם האבא אליעזר ליפה או הקרוי לאו, ושם של אמא איתה הקרויה אירנה. אלו סבא וסבתא מצד... אלו סבא וסבתא שלי מצד האמא, הסבא עוזיאל קריגר והסבתא בלדינה לבית וולף. זאת סבתא שלי מצד אבא, סבתא חנה לנדסמן מבית סטמפל, אמא שלי אירנה מבית קריגר, ואנוכי ז'קי הקטן. רגע, רציתי לצלם אותו קצת. על הקטנה, אלו הגדולה הזאת, אמא שלי אירנה, אחותה זלמה, אחותה פני ואחותה אדלה. זה אני בגיל שנתיים וחודשיים, וזה גם אני. איפה? גם זה אני בגיל שנתיים ותשעה חודשים. זו כיתה שלי בתיכון ב-1949, אם בכיתה יש עוד בחורה יהודית אחת, ועם המורה המחנך של הכיתה. המנהל גם שם? מה שבטוח אחרי 1956, כי אני כבר לא הייתי בארץ, רואים שם את סבא עוזיאל, אבא של אמא שלי, את אמא שלי אירנה, אבא שלי לאו, ואחיות שלי, ברטה, קלר ומחית. עכשיו. זאת תמונה משנת 2001, שערכנו טיול שורשים להולנד. אנחנו נמצאים באיזה כבר דייגים, עם התלבושת המסורתית של הדייגים. מופיעים שם שלושה מתוך ארבעת הבנים שלי, ארבע קלות, שני נכדים, מחותנת ואחותי.